שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7. האם ישראל הולכת לבחירות רביעיות בתוך שנתיים? חבר הכנסת יאיר לפיד קורא לגנץ הצבע בעד פיזור הכנסת, מיד נעסוק בזה בהרחבה. ראש צוות חיסוני הקורונה אומר בכנסת כי הוא מעריך שבשבועות הקרובים יגיעו חיסונים ארצה. מיד נהיה עם ההצהרה המיוחדת של דוקטור שרון אלרועי פרייס. מיצג ההסברה שמתנוסס בטיימס סקוואר מבקש להילחם באנטישמיות. מיד נהיה עם הקולות מניו יורק. עשור לאסון השריפה בכרמל, חברת הכנסת לשעבר נאוה בוקר שאיבדה את בעלה באסון תהיה איתנו. וגם הארכיון הסודי של הגיבורה הלאומית חנה סנש נחשף. נהיה כאן עם המכתבים והשירים שעוד לא ראינו. אנחנו מתחילים. כן, כאמור, אנחנו פותחים עם המשבר הפוליטי ואולי הליכה לבחירות. אומרים ערב טוב לאתרה גרמן, כתבת פוליטית מקור ראשון. שלום, שלום איתן. אז אומר היום חבר הכנסת יאיר לפיד ברעיון לוויינט, הוא אומר, אני קורא לבני גנץ, תמוך בהצעה לפיזור הכנסת. לאן זה הולך להערכתך? נכון, אז ממש בעוד שעתיים תהיה הצהרה של בני גנץ, לפי גורמים במפלגה, הוא ככל הנראה הולך להכריז על זה שהם יצביעו בעד ההצעה מחר לפיזור הכנסת, בעד ההצעה של יאיר לפיד. צריך להגיד, במשך החודש וחצי האחרונים, בכירים מאוד בכחול לבן חוזרים שוב ושוב על כך שהם לא ירצו לתת ללפיד את הזכות לראות במפלתם, ואם הם ירצו הם יביאו הצעה משלהם. אבל בסוף מגיע יאיר לפיד, ובצד צריך להגיד די מתוחכם, אומר אני מעלה את ההצעה ויהי מה, אתם יכולים לבוא איתי, ובאמת הם הולכים להצביע מחר ככל הנראה בעד לפחות זה מה שהודיעו גם בעבודה, גם שמולי וגם מיר פרץ וגם אנדל ואוזר. ויש לך באמת איזושהי הערכה מה בני גנץ הולך לומר בשמונה? אז זהו, אז להחריף את הטון, זה כבר קרה, זה כבר קרה בשבוע האחרון, נגד נתניהו, נגד זה שצריך להעביר תקציב. אתמול מציג שר האוצר ישראל כץ לראש הממשלה את התקציב. הם יושבים על זה במשך משהו כמו 6 שעות, גם אם ראש הממשלה לא היה בכל הדיון, אבל הדיון נערך ממש דלת מול דלת של לשכת בני גנץ, והוא לא נמצא שם, והוא לא הגיע לתוך הלשכה הזאת, לתוך ישיבת הממשלה הזאת הקצרה. זה אומר שהוא לא נמצא בתמונה מצד אחד, מצד שני הוא כן דורש שהתקציב יעבור. בסוף אין לו הרבה, אין לכחול לבן המון, המון ברירות בסיטואציה שנוצרה, וגם צריך להגיד לא נותר הרבה ברירות לליכוד, וזה גם משהו שצריך לקחת בחשבון, שבסוף הליכוד היום אין לו המון צעדים כדי לגרום לזה לא לקרות, אלא אם כן הוא באמת מעביר את התקציב. גם אם ההצעה מחר תתקבל, מדובר רק בהצעה טרומית, אחרי זה יש עוד 3 קריאות, זה תהליך ארוך, יכול להיות שכבר הרבה לפני יגיע 23 בדצמבר, לא, יגיע, יכול להיות שיפטר המשבר, או שיגיע 23 בדצמבר, ואז כבר הכנסת תפוזר בלי תקציב. מדהים, וכמו שאמרת באמת, כחול לבן נשארים בלי אף אחד, בלי חברים, גם סדקים מבית שיש לבני גנץ, אולי איזשהו עימות מול אבי ניסנקורן, גם יאיר לפיד שבעצמו אומר היום בריאיון, לא דיברתי עם בני גנץ חצי שנה, כלומר אין לבני גנץ גם עם מי לחבור, אולי הליכוד היא הברירה האחרונה שנשארה לו, אולי השותפות הזו או ההישארות בתפקיד הנוכחי, זה מה שנשאר לו. יותר מזה, לכחול לבן בעצם היום הברירה שלהם, הם אומרים אנחנו מפלגת מרכז, אז יכול להיות שבאמת בעת הצורך מישהו מהם בסוף ייקח אותם, והם יכולים להיות פקטור מאוד רציני בין הגושים. אבל אני אגיד יותר מזה, שאם המחלוקת הפנימית כל כך תחריף, אז יכול להיות שכחול לבן תתפצל, ואז זה יהיה באמת, דרמה משמעותית לקראת בחירות. ראינו אתמול את האימות בתוך הסיעה, מול ינקלביץ' ואסף זמיר, על סוגיית ההסדרה בהתיישבות הצעירה. יש שם, מרגישים שם שהדברים הגיעו לנקודת רתיחה, והקו, יכול להיות שעד עכשיו היה הקו היותר רגוע שהשפיע, היום הקו היותר מיליטנטי, זה גם לדעתי מה שאנחנו נשמע בערב. הוא גם צריך אולי בני גנץ להבין באיזשהו מקום, שגם אם הוא משדר לקהל הבוחרים שלו, אני מתנגח בנתניהו, זה לא מה שיחזיר אותם חזרה הביתה. הוא באיזשהו מקום איבד את המצביעים שהצביעו לו, כי הם סולדים מנתניהו. אז זהו, זה אני לא יודעת, כי באמת בסקרים המספרים נעים בין
10 ל-14 מנדטים, משהו כזה היום לכחול לבן, אבל צריך לזכור שבסיבוב הראשון, לפני שכחול לבן, התאחדה עם יש עתיד ועם תלם, גם אז הם היו בסביבות המספרים האלו, וזה לא נמוך. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על זה כאיזושהי צלילה, אבל יכול להיות שאם יהיה באמת איזשהו עוד איחוד של גנץ עם סיעה אחרת, לא נראה לי שזה יהיה שפעם עם יאיר לפיד, אבל לצורך העניין אייזנקוט או חולדאי או אופר שלח, כל סיעה אחרת, אז יכול להיות שהם יצמחו מחדש. במקרה הזה, בסוף, יש היום 350 אלף כמעט בוחרים ישראלים שעדיין רואים בכחול לבן אלטרנטיבה, למרות כל ההתקפלויות והבריחות והדברים האלו, אז גם זה צריך לקחת בחשבון, שיש מגמה והיא נשמרת. מאוד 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 נצטרך לראות מה יקרה בשבועות הקרובים ובימים הקרובים, כי מאוד יכול להיות שזה גם משפיע על המנדט. מעניין, מעניין גם מה הולך להיות עם הרשימה המשותפת, זה גם, גם מאוד מעניין. בינתיים ישיבה שלהם עכשיו, 3 שעות כבר, הרבה קריאות וצעקות מבפנים, אבל טרם התקבלה ההחלטה מבחינת רע"מ. הם אומרים, מבחינת מנסור עבאס, אנחנו לא נשלוט לא על ידי נתניהו מצד אחד, אבל גם לא על ידי לפיד ובוגי, שחושבים שאנחנו נצביע ככה ללא שום התחייבות מצדם. הולך להיות מעניין, אין ספק. אתה רק גרמן, תודה רבה. תודה רבה. תודה. הערב בסיפור המרכזי ב8, תופעה מדהיגה מאוד של מכחישי קורונה, הקוראים לאנשים להוריד מסכות. מוטי קסטל, אתה מביא את הסיפור הזה. נכון, ליטל, סיפור מטריד ומקומם. קבוצות גדולות ברשתות החברתיות של מכחישי קורונה, אבל השיח הזה יוצא מגבולות הרשתות החברתיות ועובר לרחובות. הם קוראים לאנשים להסיר מסכות, הם הולכים ברחובות ללא מסכות, מפגינים נגד המסכות, צורפים מסכות, ויש אפילו מהם שמשווים בין תקנות הקורונה לחוקי הנאצים, לא פחות. בואי נראה קטע מהכתבה שהכנו. אומרים לא לדיקטטורה, מפסיקים לפחד. חוזרים לחייך, מסכה מסמלת עבדות. כחלק מהתופעה שפושטת על המדינה לצערנו, גם כאן האנשים לא מתביישים ומשווים בין תקנות הקורונה לפשעי הנאצים. הוא לא אמור להמית אותי החוק הזה, גם לנאצים היו חוקים שהרגו אנשים. רגע, את משווה בין הנאצים למה שקורה עכשיו? אני משווה בין התהליך של הנאציזם, כל התהליך של הנאציזם הוא אותו תהליך בדיוק, אבל אחד לאחד, תקנות הזויות שכפו על האזרחים. וואו. שוב השמועות לנאצים, כשחשבנו שיהיה לנו יום בלי נאצים, הנה מסתבר שלא. נכון, אגב אני חייב לומר שהרבה מהאנשים שאנחנו נראה בכתבה, זה אנשים גם שאנחנו מכירים את ההשוואות שלהם לנאצים, אם זה בבלפור ובמקומות אחרים, תופעה מאוד. סדי בן שטרית? לא, הוא, אבל אנשים מסווה שלו, אם תן לך רמז קטן, תמונת הפרופיל שלהם מאתר הכיתוב לך. לך. אז את יכולה להבין, אבל... אני שואל את האנשים הללו, מה עם הכנסות? הכנסות לא מטריד אתכם? אז הם אומרים, אנחנו לא מתכוונים לשלם את הכנסות, נגיש ונציף את בתי המשפט בעירורים. למה? מתוך הבנה שהמשק יותר חשוב? לא, מתוך הבנה שהם חושבים שבתי המשפט יקרסו תחת הנטל של העתירות הללו והעירורים, והם לא ילצו לשלם את הכנס. הם בעצם טוענים, דרך אגב, רק עכשיו, לפני שהגעתי לכאן, ראיתי עוד סרטון כזה מקומם של מפגש של אזרח עם שוטר, והאזרח אומר לו, הקורונה היא שקר, אתה חייל של ביבי, אתה יכול לתת לי איזה כנסות שאתה רוצה, אני לא מתכוון לשלם אותם, והתופעה הזאת נמשכת. וכמו שאמרתי, ברגע, בהתחלה זה מתחיל אם אנחנו מגחכים על זה ואומרים, תופעה, אנשים עזויים ומטורללים, אבל כשזה יוצא לרחוב, מאות אנשים צועדים ברחובות, ברחובות תל אביב, ללא מסכות על פניהם, ומסיתים אנשים, והתופעה הזאת קונה לה מקום נרחב. לא יאמן. לא יאמן, ועוד ועוד קבוצות כאלה. וזה שגם לא אכפת להם מהקשישים, ואנשים מבוגרים שבאמת יכולים לחטוף את זה קשה, זה לא יאמן. אתה מביא את התמונות הלא פשוטות האלה הערב ב8 בסיפור המרכזי. אנחנו מחכים לזה בחיליון עיניים. ואנחנו עכשיו עוברים לכתבנו הכלכלי, ארז צדוק. ארז, אתה מספר לנו היום שחברת החשמל תאפשר לשלם חובות ללא ריביות. כן, זה התחיל ממרץ השנה, הסגר הראשון, חברת חשמל הודיעה אז שהיא לא תנתק לקוחות, היא סיפקה אשראים ועוד, והחובות שלה גדלו פי 2. כרגע חברת חשמל מודיעה שכל מי שצבר חובות מינואר השנה, יוכל במהלך חודש דצמבר
להגיש בקשה, יוותרו לו על הכנסות, על העמלות, יאפשרו לו לשלם את החובות, עד 3 תשלומים גם בלי ריבית עתידית, בין 4 ל-5 תשלומים, יוותרו לו על 70% מהעמלות והריביות, הוא יצטרך כן לשלם משהו, אבל בסך הכל חברת חשמל מבינה שיש פה הרבה חובות, היא רוצה לגבות אותם, היא באה לקראת הלקוחות, צעד מאוד יפה. דבר נוסף שהיא אומרת היום זה הוזלה של 2.8% בתעריף החשמל בשנה הבאה. גם זה בא בעקבות ירידת מחירי הפחם והגז בעולם. אז בסך הכל חדשות טובות מכיוון חברת חשמל. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה רבה. ראש צוות חיסוני הקורונה אמר בכנסת כי הוא מעריך שכמות לא גדולה של חיסונים תגיע לישראל בקרוב. בעוד זמן קצר אנחנו נעבור להצהרה המיוחדת שמכנסת דוקטור שרון אלרואי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור. בינתיים מצטרף אלינו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום איטל, ערב טוב. אז האם אנחנו נראה פה חיסונים תוך כמה שבועות? בוא נגיד, יש סיכוי טוב שנראה חיסונים תוך כמה שבועות כבר בדצמבר. זה לא בטוח ולא סגור. אני מזכיר שרשויות הבריאות בארצות הברית ואירופה לא אישרו עוד בכלל את החיסונים, אבל אם הם יאשרו כמו שצפוי, בוא נגיד, משלוח ראשון לא גדול של חיסונים עשוי להגיע כבר בדצמבר, אבל המסות הגדולות של חיסונים יגיעו רק החל מפברואר, מרץ ואפריל. כך נראה ומוערך עכשיו. כן, כשעוד אומר ראש צוות החיסונים שחיסון שלא יקבל את אישור ה-FDA לא ייכנס לישראל, ולמעשה הוא קורץ לחיסון הרוסי. נכון. הערכה היא שהחיסון הרוסי לא יקבל את אישור הרשויות האמריקאיות, ולכן רוב העולם, לא כל העולם, אבל רוב העולם המערבי, ואולי רוב העולם בכלל, לא ישתמש בו, ובוודאי לא ישראל, ובכלל זה המשך של מסורת במשרד הבריאות מזה עשרות שנים. לישראל נכנסות כמעט תמיד רק תרופות וטכנולוגיות שאושרו על ידי ה-FDA, רשות המזון והתרופות האמריקאית, ולפעמים גם על ידי הרשות האירופאית, במקום לפני או אחרי האמריקאית. כן, כשהיום אנחנו באמת רן רואים עלייה בתחלואה, חצינו את רף ה-1,000 חולים מאומתים ביממה, יש לך... 1,200 כבר, כן. כן, כבר 1,200, אני מניחה שדוקטור שרון אלרואי פרייס מכנסת את מסיבת העיתונאים הזו כדי לדבר על כך, אולי? אני משוכנע שהיא תדבר גם על כך, אני משוכנע גם, משוכנע ומקווה ליטלי שהיא תדבר גם על כך שבעצם אנחנו בתהליך יציאה הדרגתי מהסגר השני, שנעשה בצורה שמנוגדת, שסותרת את הדרישות של משרד הבריאות, על הדרך שבה עושים את זה, על הקצב שבה עושים, שבה המדינה או קבינט הקורונה עושים את זה, ואנחנו כבר ב-1,200 נדבקים חדשים ביום, כשהחשש במשרד הבריאות, רוב הסיכויים שהיא תדבר על זה בשעה הקרובה במסיבת העיתונאים, החשש הוא שזה עשוי להגיע במהרה לצערנו ל-1,500, 2,000 ויותר ביום, ואז גם הגבלות, תקראי לזה סגר שלישי או לא תקראי לזה סגר שלישי, הגבלות חדשות יהיו, משרד הבריאות ידרוש אותן שיוטלו בישראל. כן. אז רן, בוא תישאר איתנו, אנחנו רוצים לעבור עכשיו להצהרה המיוחדת של דוקטור שרון אלרואי פרייס, מתחילה ממש בעוד מספר דקות, בואו נעבור לשם, נראה מה קורה שם עכשיו. אוקיי. אז את הולכת לשאול את כל השאלות? כן. יש לך מים? אוי, תודה רבה. היא מתחילה ממש בעוד זמן קצר, אז רן, אולי ניקח ממך עוד מילה, אם יש לך איזושהי הערכה, רן, האם אנחנו הולכים לקראת סגר באזור חנוכה? אני לא יודע להגיד אם אנחנו הולכים לקראת סגר בחנוכה, אני משוכנע שאנחנו, כמו בחגים הקודמים, חגי תשרי, פסח, יום העצמאות, משרד הבריאות ידרוש הגבלות, משמעותיות על התכנסויות משפחתיות, חברתיות, קהילתיות. חנוכה הוא חג כזה שמתכנסות משפחות, ויש אירועים גדולים מאוד, נכון? של הדלקות נרות וכולי, בכל הקהילות, בכל הערים. משרד הבריאות ידרוש למנוע את זה, לאסור על זה. היום אמר סגן שר בריאות,
יואב קיש שהוא חושב או מעריך או צופה שיהיה סגר לילי, כשהכוונה היא בעצם לסגר שיתחיל כבר משעות הערב המוקדמות עד הבוקר למחרת, כדי לנסות לצמצם את ההתקהלויות. הגבלות מיוחדות לחנוכה בטוח יהיו, סגר אולי לא. כן, מה באמת עלה בעניין פיילוט הקניונים, או השינויים שרצו להכניס לאור הצפיפות המאוד גדולה והתורים כן. הארוכים שראו בקניונים? איפה זה עומד עכשיו? כן, כרגע אין החלטה עוד על המשך פתיחת קניונים, ויש דיונים עוד על איך להמשיך את אם תרצי, את הפיילוט או הניסיון הזה, שהיה לפחות לפי התמונות בסוף השבוע, גרוע מאוד, גם מבחינת הקניונים והאחריות שלהם, שהייתה אחריות שרוייתית לטעמי, וגם אחריות של משרד הבריאות, שביצע את זה וניהל את זה בצורה גרועה במיוחד, את פיילוט הקניונים. נקווה שזה ישתפר, עוד לא, משרד הבריאות עוד לא פרסם את הפיילוט החדש או את המתווה החדש להמשך פתיחת הקניונים. כן, כשאם דיברנו באמת בתחילת השיחה שלנו רן על החיסונים, כמה זמן לוקח עד שה-FDA מאשר, כמה זמן לוקח תהליך האישור הזה של החיסונים על ידי ה-FDA? אוקיי, אז האמת שזה יכול לקחת ימים. ימים, אני מתכוון ימים, עד שבוע, 10 ימים, לא יותר. היו מקרים, לא חיסונים המוניים, לא חיסונים שכל העולם מחכה להם, שה-FDA אישר בתרופות קריטיות, חיוניות, שהראו נחיצות דרמטית לחולים, תוך יום-יומיים, אישור מיוחד, חריג, מהיר. פה זה עוד יותר דרמטי, כי זה לכל העולם, מצד שני כל העולם מחכה לזה. אני מעריך שתוך שבוע, שבועיים, ה-FDA עשוי לאשר את זה, אם הוא יאשר את זה, או נגיד אחרת, ה-FDA עשוי להחליט בעניין החיסונים, לכל היותר 10 ימים, שבועיים, אולי הרבה קודם. כן, רן, אז אתה נשאר איתנו, תודה בשלב הזה, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, תודה. מיד אחר כך ההצהרה של דוקטור שרון אלרועי פרייס, הפסקה קצרה. חזרנו ואנחנו רוצים להצטרף עכשיו לדבריה של ראש שירותי בריאות הציבור, דוקטור שרון אלרועי פרייס. הנה ההצהרה שלה עכשיו בשידור חי. בימים הקרובים עם ההצעות להתמודד עם התחלואה הזאת, שזה כולל אחד הדברים המשמעותיים, היא להפחית תחלואה מיובאת. יש לנו הרבה מאוד תחלואה שמגיעה מארצות אדומות. אנחנו יודעים שרק 25% מהאנשים שחוזרים מארצות אדומות שומרים על הבידוד, וכשיש לנו אחוז מאוד ניכר, אחוז אחד של האנשים שחוזרים מארצות אדומות שהופכים להיות חולים מאומתים, הדבר הזה הוא מאוד משמעותי. זה כמו עיר בקריטריונים של אזור מוגבל שחוזרת למדינה כל יום, ואם לא שומרים על הבידוד אז גם מתפזרת וגורמת לתחלואה. אז זה אחד הדברים שאנחנו מזהים כרגע כמוקד מאוד משמעותי שצריך להתרכז עליו. דברים נוספים של הולכים להיות בדיונים גם בתוך משרד הבריאות ואחר כך גם בתוך הקבינט. זה כמובן הנושא של אזורים מוגבלים ואיך אנחנו משפרים את האכיפה שם. הרעיון שאלה סגן השר יואב קיש לגבי עוצר לילה בחגים, זה לא הוחלט עדיין, זה עדיין נמצא בדיונים. ולראות אם יש עוד דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי למנוע באמת את התמונה שאנחנו לא רוצים להגיע אליה של סגר כללי. זה התדריך להיום. רוצה להזכיר לכולם, כבר שמעתי מכל מיני מקומות שאולי זה לא ברור ואולי זה לא ידוע. הדיגום במדינת ישראל הוא דיגום עדין, דיגום פשוט, דיגום שקל לעשות אותו. ואני באמת קוראת לאזרחים, לא רק למי שיש סימפטומים, לכל מי שגר במוקדי תחלואה, לכל מי שיש לו איזשהו חשש, הולך לבקר את סבא וסבתא ולא בטוח אם הוא נחשף לחולה מאומת. בוודאי שמי שחזר מחול, בוודאי שגם אנשים שחזרו ממדינות ירוקות, אין הרבה כאלה, אבל למדינות הירוקות כיום גם בהם יש תחלואה. כל בן אדם יכול ללכת להיבדק, לא דורש הפניית רופא, והדיגום בימינו הוא דיגום עדין. זהו, אני אשמח לענות לשאלות ככל שיש. תודה רבה. מאיר מרציאנו, חדשות 13. מה הצעדים שמשתנים בחודשי דצמבר כדי להתמודד עם התחלואה? מצד אחד יש עלייה במספר המאומתים, אך מנגד ירידה במספר המאושפזים. היכן מוקדי התחלואה העיקריים שאתם מזהים? ושאלה אחרונה, האם תחייבו בבידוד במלוניות את כל השבים מטורקיה?
אז אני אתחיל עם השאלה האחרונה. אנחנו כן מנסים לראות איך בצורה יעילה לוודא שאנשים שחוזרים מארצות אדומות נשארים בבידוד. אחת האפשרויות שנשקלת זה או בידוד במלוניות לארצות מאוד ספציפיות, לא לכל הארצות האדומות, או לעשות איזשהו מתווה שבחלקו... כן, אז זאת הייתה הצהרה הקצרה של דוקטור שרון אלראי פרייס. אולי נחזור אליך לאיזשהו סיכום שלך, רן רזניק. אני מניחה שיש כאן סוג של הצהרה לציבור להגיד, אנחנו בתחילתו של הגל השלישי, אנא הערכו בהתאם. כן, כמה נקודות. קודם כל, כי של נתונים קשים מאוד של התפרצות המגפה, יותר מ-1,200 נדבקים ביום, 500 בממוצע שבועי, מקדם ההדבקה, המספר שמסמן את היקף או חומרת התפרצות המגפה הולך ועולה, 90 יישובים וערים אדומים או בדרך להיות אדומים, אלפי ישראלים שחוזרים כל יום מאזורים אדומים, ממדינות אדומות ולא שומרים על הבידוד. ואם קצת מתייחסים לצרה של שרון על רועי פרייס ומנקים את מכבסות המילים, אז היא מדברת על מציאות קשה ושל הפקרות. הישראלים לא שומרים על תקנות הקורונה, חוזרים מחול ולא נכנסים לבידוד, חוזרים מטורקיה, ארץ מוקת קורונה, ולא נכנסים לבידוד. מצב קשה, 90 ערים ויישובים הם עם קורונה, ומהניסיון אחרי הסגר הראשון, כשזה 90 יישובים, אם המציאות ממשיכה כך, זה יגיע ל-190 יישובים, 900 יישובים, וגם יותר מ-1,000, כמו שהיה לקראת הסגר השני. כן, אז כאמור, רן, צריך לשמור על ריחוק ולהיערך לקראת מה שנקרא הגל השלישי. תודה רבה לך, תודה. השבוע מציינים את יום המודעות הבינלאומי לאנשים עם מוגבלויות, ובעמותת אלווין החליטו להעניק למעשה אות הוקרה, אות חברתי לבעלי עסקים, מאות מעסיקים שמעודדים העסקת בעלי מוגבלויות, ומצטרף אלינו עכשיו דוד מרקו, מנכ"ל עמותת אלווין ישראל. שלום. תודה, ליטל. נעים מאוד. ספר לנו על העמותה, מה זה עמותת אלווין? העמותה שלנו היא עמותה ארצית, אנחנו עובדים עם אנשים עם מוגבלות מכל הגילאים ומכל סוגי המוגבלויות ובשירותים שונים, אבל השנה, בגלל הנושא של היום הבינלאומי לאנשים עם מוגבלות, החלטנו לתת את הדגש בנושא של העסקת אנשים עם מוגבלות. הכוונה שלנו זה גם להצדיע למעסיקים שמעסיקים אנשים עם מוגבלות היום, וגם לעודד מעסיקים אחרים שהם גם יצטרפו לשורותיהם, וגם הם יעסיקו אנשים עם מוגבלות. כשבזמנו אני זוכרת הייתה איזושהי הצעת חוק שניסו להעביר כדי לעודד מעסיקים להעסיק בעלי מוגבלויות. יש חוק, אין תמיד לחוק הזה שיניים, אבל כעיקרון כל מעסיק נבן מעל 100 עובדים חייב להעסיק אחוז מסוים של אנשים עם מוגבלות. אבל אנחנו חושבים שלא צריך באמת לבוא ולהגיד אתה חייב לעשות את זה. אנחנו רוצים שמעסיקים בעצמם ישתכנו שכדאי להם ורצוי לעסק שלהם להעסיק אנשים עם מוגבלות. זה טוב עסקית וזה גם טוב חברתית. כן, ואיזה, תן לנו דוגמה לעסקים כאלה שמקיימים את אותו, את התו שאתם הצבתם בשבילם שמעסיקים. כן. זה התו, וזה תו שאומר מעסיק פותח, כי זה מעסיק שבעצם פותח את השערים שלו לאנשים עם מוגבלות. אנחנו חושבים שבתוך יש לנו למעלה מ-1,800 מעסיקים שבמשך השנים העסיקו אנשים עם מוגבלות, וביניהם יש רשתות מאוד גדולות כמו ארומה, כמו מקס, רשת מקס, כמו אושר עד, רמי לוי, אבל גם משרדי ממשלה, גם רשות שדות התעופה, גם רשות הדואר. האמת היא שכמעט כל סוג של מעסיק אנחנו מצאנו באמת אוזן קשבת ונכונות להעסיק אנשים עם מוגבלות. כשיש לכם איזשהו מעקב אחר אותם אנשים, לראות שלא מנצלים אותם, אם זה ברמת השכר, אם זה ברמת התנאים? המעקב נעשה קודם כל על ידי משרד העבודה. הם צריכים לבדוק שהבן אדם מקבל שכר הולם לתפוקה שלו, וזה תהליך שאנחנו לא אחראים בו, אבל אנחנו בוודאי מלווים. כן. יש לך המלצות אולי לבעלי עסקים שרוצים להבין איך להגיע לבעלי מוגבלויות, לתת להם הזדמנות, האם יש איזשהו אתר שנותן להם את מנגיש להם בעצם את המידע הזה? אני אנצל את הפורום הזה ואני אגיד אלווין, אנחנו באלווין ישראל, יש לנו אתר, זה www.israelelwin.org.il,
ואנחנו שם נוכל לענות לכל שאלה ולכל פנייה. אבל אני גם הייתי רוצה להגיד שבתקופת הקורונה, היו לא מעט אנשים שמצד אחד מצאו את עצמם בחל"ת, ואנחנו עובדים איתם, שהם עדיין מחכים לחזור לעבודה. יש גם אנשים שנאלצו להפסיק את העבודה שלהם, ולהם אנחנו עושים תהליך של חיפוש עבודה מתאים ושמותאם אישית לכל בן אדם ובן אדם, גם לגבי היכולות שלו, גם לגבי הרצונות שלו. אבל אולי הנקודה הכי מעניינת זה כ-800 אנשים מתוך ה-1,300 למשל, שאנחנו נותנים להם באופן יומיומי תמיכה בשוק עבודה, נמצאו עדיין בעבודה. הם עצמם נחשבים כעובדים חיוניים. כן. אז מי שחושב, מדהים. לפעמים, שבן אדם עם מוגבלות, הוא לא כמו כולנו, צריך באמת להסתכל על זה שיש המון המון עובדים שנחשבים כחיוניים, שהם גם אנשים עם מוגבלות. כשהשבוע באמת מציינים את היום הבינלאומי לבעלי מוגבלויות, מה אתה חושב שהחברה הישראלית עוד לא הבינה, עוד לא יודעת, עוד לא... איזו דרך אנחנו צריכים לעשות בעניין הזה? אני חושב שקודם כל המצב ישתפר. אני עובד בתחום הזה לא מעט שנים, ואני חושב שהיום יש הרבה יותר נכונות, גם של הציבור להיכנס למקומות שהם רואים אנשים עם מוגבלות, גם מעסיקים להעסיק אנשים עם מוגבלות, אבל אני חושב מעבר לזה, אם יש מקום בכלל להשתפר, עדיין יש את הנושא הזה של אנשים צריכים ברמה האישית לקבל אנשים עם מוגבלות, לאפשר להם להיות חלק מהכלל, חלק מהקהילה. הנושא של הכללה זה לא סתם סלוגן, זה באמת מה שאנחנו כחברה צריכים להושיט את היד ולקבל את האנשים עם מוגבלות כחלק מאיתנו, והם את עצמנו אליהם. כל כך, כל כך חשוב. דוד מרקו, מנכ"ל עמותת אלווין ישראל, תודה רבה לך. תודה ליטל. בשבוע שעבר הציתה אישה מבנימינה את בן זוגה לשעבר ומצבו מוגדר קשה. האם מקרי האלימות נגד גברים זוכים לכותרות בתקשורת? מצטרפת אלינו דוקטור רונית דרור, עובדת סוציאלית וגם חוקרת אלימות בין בני זוג. שלום, ערב טוב. אני בקושי, אני לא שומעת כלום. את שומעת אותי? ליטל, אני בקושי שומעת. אוקיי, אז אני אנסה לדבר כך שתשמעי אותי. את כותבת טור מפורט בעניין אלימות שחווים גברים, ואני רוצה לשאול אותך האם האלימות הזו היא שוויונית בעינייך, האם יש אלימות מצד אנשים באותה מידה שיש אלימות מצד גברים. אני מאוד מקווה ששמעתי את השאלה, אבל אני יכולה לענות שהאלימות בתוך הזוגיות, בתוך הבית, כלפי גברים, אנחנו יודעים כבר ממחקרים של עשרות שנים וממאות מחקרים בעולם המערבי, במדינות מערביות, במדינות ליברליות, שנשים פוגעות בגברים לא פחות מלהפך. ההבדל הוא בתוצאות של האלימות. לצערי השנה במדינת ישראל נרצחו 10 נשים על ידי בני הזוג שלהם. 12 גברים נדקרו על ידי בנות הזוג שלהם ב-2020 גם. אפשר להבין שבעצם ההבדלים הפיזיים, הפיזיולוגיים של גברים ונשים גורמים לזה שאישה תמות מהדקירות האלה וגבר כנראה שלא. אבל את באמת חושבת שמבחינה מספרית זה אותו הדבר? אנחנו מדברים על אותם הדברים? אנחנו ראינו 20... אנחנו מדברים על אותם מספרים. 20 נשים שנרצחו רק השנה. לא, זה לא מדויק. יש מקומות שמנטרים בדיוק את הסיבות לרצח נשים, כמו עיתון הארץ, ואם סופרים בדיוק את הסוגיה הזאת של רצח על ידי בני זוג, לא רציחות של אחים, לא רציחות של אמאות על ידי בניהם חולי הנפש, לא רציחות פליליות על רקע פלילי. כי אם אנחנו נדבר על נפגעים על רקע פלילי, אז אנחנו יודעים שגברים נרצחים הרבה יותר על רקע פלילי, בין 80 ל-100 בשנה. כן, אנחנו לא מדברים על רקע פלילי. כן. השנה נרצחו על רקע פלילי כשבע נשים, לא כולם. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מערבבים את התופעה הזו של רצח על ידי בני זוג ורציחות אחרות, אז המספרים יותר מועצמים. וזה פשוט לא נכון, ועוול מאוד מאוד גדול לעשות את זה, כדי להראות שהסוגיה והבעיה היא הרבה יותר חמורה. אבל גם 10 נשים זאת סוגיה איומה לכשלעצמה. כן, כשאת מרגישה שאין טיפול הולם לנשים אלימות לצורך העניין? ליטל, אני ממש מתקשה לצערי לשמוע מה שאת שואלת, אבל אני כן אגיד
קורבנות של גברים, האלימות כלפי גברים, באמת המצב הזה שגברים נקלעים אליו גם מחוץ לבית, מכל הסוגים, כל הסוגים של הפגיעות, גם פגיעות מיניות, כן? גם בתוך הבית, בזוגיות, אין להם מענה. בתקופת הקורונה, כמו שראינו, פורסמו אין ספור קמפיינים וטיפול ומספרי חירום עבור נשים. למען גברים לא ראינו מספר חירומי אחד שמפנה אותם כשהם במצוקה, כשהם חיים תחת טרור, כשהם חיים בתוך איזשהו כאוס ואין להם מענה. אז המצוקה של גברים במדינת ישראל היא מצוקה של אנשים שקופים, היא מצוקה של אנשים שלא רואים אותם, לא שומעים אותם, אין להם מענה, אין שקל אחד שהולך עבור טיפול בהם. וכשאנחנו מתעלמים מהסוגיה שלהם וכשאנחנו מתעלמים מהמצוקה של גברים, אנחנו מפקירים נשים. כי בסופו של יום אנחנו יודעים שרצח נשים כן קורה בהליכי פרידה. ואם גבר מורחק מהבית, מנותק מהילדים שלו, באמת מגיע למצב שאין לו מה להפסיד עם הגב לקיר, וזה קורה כמובן מעט מאוד מבחינה מספרית לעומת עשרות אלפי גברים שמתמודדים עם הבעיה, אז אנחנו במצב הזה מפקירים נשים, וזה חמור מאוד. כן. לכן לטפל בגברים זה לסייע גם לנשים. אוקיי, דוקטור רונית דרור, תודה רבה לך על הזווית המעניינת הזאת, תודה. תודה לך. אנחנו לעניין הבא. ארגון ההסברה Stand With Us החליט להילחם באנטישמיות בארצות הברית ולהניף את דגל ישראל בטיימס סקוואר בניו יורק יחד עם מסרי תמיכה בישראל, ומצטרפת אלינו עכשיו רננה סער, דירקטורית קמפוסים ב-Stand With Us. שלום, ערב טוב. Hello, how are you? I'm good, thank you, or good morning in your case from there, from New York. Can you tell us a little bit about this special initiative? Yes, for the first time ever, we are so excited to have a Stand With Us advertisement on a huge billboard in Times Square. This is the best way to let everyone in the world see what Stand With Us's mission is and how they can get involved in helping us fight anti-Semitism and support Israel around the world. כן, אומרת לנו רנה, דירקטורית הקמפוסים ב-Stand With Us, אנחנו עושים פה לראשונה איזשהו מיצג להראות לארצות הברית ולעולם את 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 הצד היפה של ישראל. Can you maybe show us what's happening behind you? Yes, so I'm in the middle of Times Square right now, and later today we are going to have a huge Stand With Us billboard on this building in a few hours. And what are we going to see on the billboard? It's going to talk all about Stand With Us's mission, about fighting anti-Semitism, about showing your support for Israel. And what it's really going to do is allow us to continue inspiring and empowering people all around the world by allowing them to get involved with our organization and to utilize our resources whenever they might need them. אז אומרת לנו רנה, ממש בקיר שמאחורי, אנחנו הולכים להציג שם את התמונה של דגל ישראל, לתת להם בעצם מידע איך להיעזר בנו אם הם צריכים מידע בכל הנוגע לישראל במאבק נגד אנטישמיות. And I want to ask you, רנה, it's been a tough year for the Jews in the States, especially I think for the Jews of New York since the COVID-19 has occurred, and people were blaming the ultra-Orthodox community in New York for spreading the virus, and that itself also caused anti-Semitism. Yes, unfortunately, with this pandemic, we've seen that anti-Semitism has only been as commonly contagious. Even as the world came to a strict halt during everything going on with the height of the pandemic, anti-Semitism just festered online, grew online. And that's why we needed to stay as true to our mission, to pivot to the online, to make sure that no matter where anti-Semitism is, people know that they can rely on Stand With Us to give them the tools, the resources, and the confidence and support to push back against it and make sure that people know the truth.
Let me just translate you for one second. שאלתי את רנה, אמרתי לה, זאת הייתה שנה לא פשוטה ליהודי ארצות הברית, ובפרט ליהודי ניו יורק, עם התפשטות הקורונה, כשהקהילה החרדית בניו יורק הואשמה בעצם בהפצת הווירוס, מה שעודד עוד אנטישמיות שם בניו יורק, והיא אומרת לי שללא ספק, שעם התפרצות וירוס הקורונה, האנטישמיות הפכה להיות מדבקת, ולכן ארגונים כאלה כמו Stand With Us נמצאים שם כדי להסביר לאנשים, כדי לספר להם מה קורה וכדי לתת להם את הכלים בעצם להילחם באנטישמיות. And maybe last question, how do you experience it yourself as someone who lives overseas in New York? It's been I think maybe the most lethal year for the American Jewry there in the States. I think it's important to remember that no matter where you are, you can encounter it. Even in New York, where there are flourishing Jewish communities, you can still encounter anti-Semitism. I know I encountered it when I was a student on campus, and that's what brought me to Stand With Us, so that I can make sure there will be no other students that won't know what to do the way I didn't know what to do. Mm-hmm. So for me, the biggest reminder is that we need to be prepared. We need to know what's out there and how we ourselves can stand up for our communities and for Israel. Mm-hmm. That's the biggest thing we do. It's the biggest thing I do. And it's really motivates me every day to continue this important work, mm-hmm. so that anyone who's dealing with these types of challenges knows exactly where to go and that Stand With Us is in their corner. Mm-hmm. כן, אז שאלתי את רנה, למעשה זאת הייתה השנה אולי הקטלנית ביותר בשביל יהודי ארצות הברית עם כל אירועי הירי שהיו שם, ואיך היא מתמודדת עם זה כחלק מהקהילה היהודית, והיא אומרת לי, גם אני כאן בקמפוסים נאלצת להיאבק באנטישמיות, ולכן אני עושה את מה שאני עושה כדי לתת לאנשים את הכלים, שיהיה להם את הכלים למעשה להילחם בכל ההשמצות ובכל האנטישמיות שעולה שם מהקמפוסים, לכן היא עובדת ב-Stand With Us. Rena Nassar, thank you so much for this interview. Good luck with this special and important initiative, and continue with the good work. Thank you so much. Thank you. Lehitzaot. כן, כל כך מקסים וכל כך חשוב בימים האלה. עכשיו אנחנו לעניין הבא, הגיבורה הלאומית של ישראל, חנה סנש, שירה אחריה מכתבים, יומנים ושירים רבים, שכעת במאמץ גדול מגיעים לספרייה הלאומית בירושלים. שלום למתן ברזילאי, מנהל מחלקת ארכיונים בספרייה הלאומית. שלום. ערב טוב. כן, אז חנה סנש, כמו שאמרנו, גיבורה, הייתה צנחנית, משוררת, מתה רק בגיל 23. ואתם שמים ידיים על כל החומרים האלה, מה מצאתם? כן, מצאנו המון. כל מי שאני אומר לו שהארכיון של חנה סנש מגיע לספרייה הלאומית, אומר, טוב, מה כבר יכול להיות שם? עשרות ארגזים של חומר מקורי, של כתבים, בעיקר כתבים של חנה סנש, היומנים האישיים שלה, השירים שכולנו מכירים, שרבים מהם מולחנו, הדברים שפחות מוכרים, הקשר האישי והחזק מאוד שהיה לה לאימא שלה ולמשפחה שלה, בעצם הכל, יש שם הרבה מאוד הפתעות. כן, אמרת אגב על הקשר לאמא שלה, ואחד הדברים המאוד מרגשים שקראתי בדברים שמצאתם, היא כתבה בפתק שהיא השאירה לאמא שלה, אמי היקרה והאהובה, אין לי מילים, רק זאת אוכל להגיד לך, מיליוני תודות, סלחי לי אם אפשר, את לבדך, תביני מדוע אין צורך במילים, באהבה אין קץ ביתך. זה מצמרר, פשוט מצמרר. כן, כל מילה שלה זה באמת, במיוחד בתקופת השליחות האחרונה, באמת מצמררת. זה אחד משני הפתקים האחרונים שנמצאו במעיל שלה, שבעצם הובאו לאימא שלה אחרי שהוא הוצאה לעורק בשביעי בנובמבר 1944. ויש את הפתק הזה, יש את השיר שהיא כתבה בכלא, יש עוד פתק שהיא נתנה לרובן דפני לפני שהיא עברה את הגבול, ועוד איזה מכתב שהיא נתנה. בעצם יש עיר הפתקים, אפשר להגיד שהיא קצת חזדה, לא יודע אם חזדה, אבל הייתה לה איזה רוח גדולה, נפש גדולה, שהיא בעצם ידעה לאן היא הולכת, היא ראתה לאן היא הולכת, והיא הלכה לזה בעיניים פקוחות, וגם בפעילות שלה בארץ. היא בעצם, הסיפור שלה כל כך נוגע, בגלל שיש פה שילוב גם של הצלת יהודים בשואה, שהיא בעצם חזרה, כן, גם היא עזבה את בודפשט, באה לארץ מתוך תחושה ציונית מאוד מאוד חזקה. חזרה לשם בשביל להציל בעצם את אמא שלה ואת המשפחה שלה ואת הקהילה שלה, בעצם חזרה לתופת. זאת אומרת, זה משלב גם שואה והצלת יהודים, גם שליחות ציונית גדולה, גם בעצם חיילת, היא בעצם נשלחה כחיילת, אנחנו לא רגילים בדרך כלל לחבר את השואה
ואת הפרויקט הציוני, אבל בעצם זאת הנקודה שבה היישוב היהודי בארץ מרגיש שהוא חייב לעשות משהו, אפילו שזה די חסר סיכוי, חייב לעשות משהו ושולח את קבוצת הצנחנים הזאת, הלא גדולה, לאירופה, וחנה סנש בראש החץ הזה מצליחה לחזור הביתה בעצם, להיפגש אפילו עם אמא שלה בתנאים בלתי הגיוניים, ולמרות הפגישה הזאת... איפה באמת היו החומרים האלה עד עכשיו? למה זה התעכב? הסיפור קודם כל הוא מרתק, הוא סיפור, כמו שאמרתי, שמשלב את כל האלמנטים ביחד. החומרים עצמם היו אצל המשפחה, המשפחה החזיקה אותם, וצריך להגיד, שמרה עליהם טוב מאוד. 70 שנה גם שמרה עליהם, גם דאגה לתרגם, לפרסם. המון חומרים כבר פורסמו, בעצם כל השירים ומכתבים, כמעט כולם פורסמו, חוץ מכמה דברים עוד שמוקדמים, שפחות פורסמו. צריך לתת מילה טובה למשפחה. יש שני אחיינים לחנה סנש, ויש להם גם את הדור הבא שדאג לשמור, ובאיזשהו שלב עכשיו, 76 שנה אחרי, הרגיש שהוא צריך להעביר את זה. ומי שרוצה לראות את החומרים האלה יכול להיכנס לאתר שלכם ולמצוא אותם שם? כן, החומרים האלה רק עכשיו הגיעו, אז תנו לנו טיפה לעבוד איתם, הם יהיו גם מקוטלגים באתר, גם סרוקים ונגישים לטובת... איזו אישה מעוררת השראה. מתן ברזילאי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. השבוע אנחנו מציינים עשור לאסון הכרמל, בו נספו 44 בני אדם, ומצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת לשעבר נאוה בוקר, אלמנתו של תת ניצב ליאור בוקר, זיכרונו לברכה. שלום, ערב טוב. שלום ליטל. אז היום למעשה החלה עליית המשפחות השכולות לאנדרטה. אני מניחה שהשנה עם הקורונה הטקסים נראים שונה. הטקסים מטבע הדברים השנה יראו אחרת. כל גוף, הרי אותם 44 נספים באסון, הם בעצם משלושת הגופים, שירות בתי הסוהר, משטרה וכיבוי אש. ולכן ישנה חלוקה של כל המשפחות שעולים טיפין טיפין לאנדרטה. המשפחות שלנו יעלו ביום חמישי לאנדרטה בכרמל כדי לזכור. אנחנו, אני בפורום מצומצם של בני המשפחה נעלה מחר בבוקר לקברו של ליאור. לא תתקיים אזכרה רשמית כפי שקיימנו בכל שנה בגלל מגבלות הקורונה, בגלל החשש שלנו להדביק ולהידבק. כן. וכן, עצוב מאוד כשחושבים על זה שעברו 10 שנים. קשה עבורנו. כן, שבוע קשה, ואנחנו באמת זוכרים את כל העזרה הגדולה שישראל קיבלה בימים ההם ממדינות אחרות בעזרה של הכיבוי וההצלה במקום. את חושבת שבעשור שעברנו מאז ישראל למדה איך להתמודד עם מקרים כאלו של אסונות? תראי, לשמחתי מאז האסון, ואני גם, אם את יודעת, אני שימשתי כיושבת ראש ועדת משנה לכבאות והצלה. נכון. בכנסת, כשקיינתי כחברת כנסת, ודאגנו לכך שבאמת הלקחים יופקו והמסקנות יוסקו. ואכן, מאז אסון הכרמל, באמת, ממשלת ישראל השקיעה, בחמש הראשונים הראשונות זה היה מיליארד שקלים, אבל מאז כבר הרבה יותר, ואין ספק שמערך הכבאות והצלה עבר שינוי אדיר מאז האסון הזה. יש לנו היום 14 מטוסי כיבוי שפשוט יוצאים למאות גיחות בשנה ומצילים חיים. וראינו את זה גם בגל השריפות האחרון לפני כשנתיים. לשמחתי לא היו אבדות בנפש. כן. היו בתים שנשרפו, עצים, אבל אבדות בנפש נמנעו. כשיש באמת, אני חושבת, משהו מעט מנחם בעובדה שאת בחרת לקחת את האובדן הזה למקום של עשייה, למקום של תיקון בעם ישראל. כן, תשמעי, לאחר שליאור נהרג, ליאור נהרג כשהוא היה בדרכו להציל חיים, ואני החלטתי שיש כל כך הרבה, הבנתי שיש כל כך הרבה אשמים באסון הנורא הזה, והחלטתי לתעל את התחושות הקשות שלי לכיוונים חיוביים, והקמתי קרן שנשאה אומנם את שמו של ליאור. ליאור היה קצין משטרה, אבל הקרן דאגה לשיקום מערך הכבאות וההצלה. Mm-hmm. גייסתי את כל מי שיכולתי, וניהלנו מאבק ציבורי לשיקום מערך כיבוי האש. כן. ותודה לאל, באמת, רשות הכבאות הארצית הוקמה מספר שנים אחרי האסון. כן. טייסת כיבוי הוקמה, והיום אנחנו במצב הרבה יותר טוב. אגב, רק דבר אחד... שזה אגב מה שאת עושה לצערי, היום?
לא, היום אני כבר, תודה לאל, לא, היום אני משמשת כנשיאת עמותת יד עזר, עמותה שמטפלת בניצולי שואה, בקשישים, במשפחות נזקקות, עמותה בראשותו של שמעון סבק, שהקים אותה לפני 30 שנה, ובאמת, הוא לא מקבל שקל מהמדינה. הכל על ידי אנשים טובים שנרתמים לסייע לאותם ניצולים. חשוב. אגב, חשוב וישר כוח, כן, אנחנו לצערי נאלצים, חייבים לצאת להפסקת פרסומות, אבל נאוה בוקר, חברת הכנסת לשעבר, תודה רבה לך על הרעיון הזה, וישר כוח גם על העבודה הכל כך חשובה שאת עושה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, כפר הנוער נווה עמיאל לנוער נושר נמצא במצוקה תקציבית, וחלק ניכר מפעילויות השיקום נמצאות עכשיו בסכנת סגירה. עכשיו הוא יוצא בקמפיין מימון המונים, ואנחנו אומרים שלום לשני האורחים שלנו בעניין הזה, לעדיאל בר שלום, מנהל כפר הנוער נווה עמיאל, ולנחליאל רוסנר, בוגר הכפר. שלום לשניכם. שלום. נתחיל אולי איתך, עדיאל, ספר לנו על הכפר הזה, אני חייבת להודות שאני לא מכירה אותו. אז קודם כל זו הזדמנות מעולה להכיר. כפר הנוער נווה עמיאל נמצא בעמק ישראל, קיים כבר הרבה מאוד שנים ונותן מענה לנוער שנשר במסגרות. במנעד מאוד רחב של אוכלוסיות מגיעים נערים שנשרו מהמגזר החרדי, המגזר הדתי, נערים יוצאי אתיופיה, נערים עם בתים מסורתיים. הצד השווה בכולם זה שמשהו לא טוב קרה בדרך, והם נשרו והם מחפשים דרך והם רוצים להצליח בחיים. ואנחנו משתדלים לעזור ככל שניתן, וזה עובד לא רע. כמה בני נוער נמצאים שם? יש לנו 75 נערים בכפר, מכל רחבי הארץ. מדהים. אז ספר לנו קצת, נחליאל, על החוויה שלך כבוגר של הכפר. אני, לפני שהגעתי לכפר, הייתי קצת בעייתי, והיה לי קצת קשה בחיים, לא יכלתי ממש למצוא לאן אני רוצה ללכת, ושום מקום לא נתן לי את המענה שכנראה הייתי צריך. ואז הגעתי לנווה עמיאל, לא מרצוני, חייבו אותי ללכת, וזה הייתה הדבר, זה היה הדבר הכי מדהים שקרה לי בחיים. הצוות הפך למשפחה שלי, האנשים שם הפכו לאחים שלי, ואני יודע שתמיד יש לי מקום לחזור אליו, ויצאתי משם עם כל כך הרבה חוזק ורצון לשנות את עצמי, אנשים אחרים, את העולם, ולעשות טוב, שזה פשוט... זה מדהים אותי שמקום כזה קיים ואין עוד מקומות כאלה. כן. לדעתי צריך עוד ועוד ועוד ורק לחזק את המקום המדהים הזה שנווה עמיאל. איך אתה מסביר את זה? מה יש שם במקום הזה שכמו שאמרת במסגרות אחרות פחות הצלחת ושם דווקא הצליח לתפוס אותך? תדמייני לעצמך שדה של קקטוסים, אוקיי? וכשאתה מגדל קקטוסים, כשאתה נוגע בהם, לפעמים זה כואב, יש דוקרנים. ושמה... מה שקרה זה, הצוות יכול לגעת בנו ולתת לנו את המענה הזה שאנחנו צריכים. זה כואב לנו, זה כואב להם, אבל בסופו של דבר, אחרי 4 שנים, הם מצליחים לשנות אותנו ולתת לנו את כל הדרישות ואת כל הכוחות ואת כל הכלים להתעסק מבחינה כספית, מבחינה רגשית, מבחינה, כאילו, לעבוד, למצוא עבודה, הכל. נותנים לנו את כל מה שאנחנו צריכים. כשזה גיל באמת, באמת גיל. לא פשוט להתמודד איתו, להבין איך ניגשים אליו בכלל. נכון, וזה מדהים מה שהם עושים, זה פשוט, אני לא, אין לי מילים לתאר את זה, כפי שאת רואה. כן, עדיאל, איך באמת מבינים איך לגשת לבני הנוער האלה, שכמו שמספר פה נחליאל, הוא לא מצא את עצמו משתלב בשום מקום, אני מניחה שהם באים עם איזשהו אנטגוניזם, עם איזושהי התנגדות למקום שהוא לא טבעי להם. איך מוצאים באמת את המקום הערך הזה? קודם כל, יש משהו מאוד מרגש בלשבת פה ולשמוע אותו מדבר. כי גם נחליאל עצמו וגם החברים שלו שסיימו את בית לאחרונה, הם התחילו מאיזושהי נקודת מוצא של אין איזה סיכוי, וקשה וייאוש אני חושב שהדבר הכי הכי בסיסי שנשמע בנאלי, אבל הוא באמת עובד, זה שהם מקבלים פשוט החיבוק הכי גדול. ומסתכלים להם בעיניים, לכל אחד מהם, גם לנחליאל וגם לכל אחד מהחניכים שנמצאים שם היום, ואומרים לו, אנחנו איתך, בקצב שלך, בדרך שלך, ועם הכוחות שיש בך אנחנו ננצח. עכשיו, נער שמגיע מתוסכל ומיואש, ושהוא שמע הרבה פעמים לפני זה, מכל מיני סיבות, משהו לא עבד טוב בדרך, ושהוא שמע כמה הוא לא בסדר,
והוא מרגיש שכל העולם נגדו, והוא שונא את עולם המבוגרים, ואין אמון ואין שום דבר. כל מה שהוא צריך זה רגע שמישהו יסתכל לו בעיניים, אבל בגובה העיניים, ויגיד לו, אנחנו באמת באמת אוהבים אותך, אבל באמת, וללא תנאי, ואין לזה שום דבר שתעשה לא ישנה את זה. אנחנו גם באמת מאמינים שאתה תגיע מאוד רחוק, ומתחילים להאמין בעצמם, ואז דרך הכוחות שהם מוצאים בעצמם, שהם לא תמיד הכירו, או שהם הכירו ולא הצליחו להביא אותם מידי ביטוי, כן. פשוט מתחיל התהליך, וזה מרתק לראות את זה, כי זה תמיד מצליח. הם מסתכלים להם בעיניים, ונותנים להם באמת להתחיל מחדש, תראה, אני לא שופט אותך, אני לא שופט את המקום שבאת ממנו, אני לא שופט את הדברים שעשית, אני לא חושב שאתה פחות טוב כי עשית דברים לא טובים בחוץ. אני חושב שמציאות החיים הובילה אותך לשם, ועכשיו אנחנו נשנה את מציאות החיים הזאת. כן, ושזה בידיים שלך בעצם לשנות. לגמרי. את ההמשך, כן. המשך החיים. מסלול החיים הוא שלך, אני אלווה אותך, אני אלך איתך יד ביד, אבל אתה תאמין שמסלול החיים שלך הולך להשתנות. ומשם זה מתחיל וזה מרתק, וזה כיף, זה מדהים. ועכשיו אתם באמת זקוקים לתרומות, ופתחתם קמפיין Head Start ב-JGIV. תסביר לי למה אתם צריכים את הכסף הזה עכשיו. תראי, בגדול, כמו הרבה ארגונים ומוסדות אחרים, הקורונה חיבלה גם בנו. יש הרבה מאוד דברים שבמהלך הקורונה התרחשו, פחות תרומות, פחות תמיכות, ואנחנו עדיין נותנים את אותו מענה. מיום שהתחילה הקורונה עד היום, הכפר לא נסגר אפילו ליום אחד. הכפר פתוח כל הזמן, כשיש סגר אז אנחנו בסגר כולנו וכדומה, ואנחנו כל הזמן שם, והצרכים לא הסתיימו, אבל הכספים קצת פחות מגיעים היום. המדינה כמובן תומכת ועוזרת, אבל צריך תמיד מעבר, ואנחנו רוצים לתת להם את המקסימום. עכשיו קוראים שני דברים, אחד, אנחנו צריכים כסף, ויותר מבעבר, כי הקורונה באמת פגעה בנו. שתיים, בתקופה הזאת, בגלל שמערכת החינוך פחות פעלה בחצי שנה האחרונה, אז גם נערים פחות נושרים, ואז הנערים פחות מגיעים אלינו, כי אין להם איפה לנשור. כן. אז אנחנו גם פונים, ובשמחה גדולה אומרים שנערים כמו נחליאל שמחפשים דרך ולא מצאו את עצמם, ולא מוצאים את עצמם היום, והם רוצים מסגרת תומכת, מלווה, שלא ניוולת מהמקומות שהם הגיעו אליהם, אז אנחנו נשמח שהם הגיעו אלינו, יש לנו הרבה מקום. וגם הקמפיין הוא כדי להמשיך לתת את המענים שאנחנו יכולים לתת. אני רק אגיד במילה שמעבר ללמוד ולאכול ולישון בכפר ולהיות חלק וחוגים וכדומה, אז כל נער כמו נחליאל מוצא לעצמו איזשהו תחום שהוא הכי חזק בו והוא הכי טוב בו, וממנו הוא צומח וגדל, וכל תחום כזה, אם זה מוזיקה או סוסים או אופניים או חדר כושר, כדורגל, כל דבר כזה הוא תמיד מעבר, אבל אנחנו חייבים לכל נער להתאים את החליפה שלו, ולהיות מסוגל לחלום את החלומות הפרטיים שלו, ולכן יש צורך. ואנחנו נשמח מאוד לעזר בציבור גם בנושא הכספי, וגם אם יש נערים שמסתובבים ומחפשים מקום, אז יש מקום חם ואוהב שמחכה להם ממש. מדהים, מדהים. אז כנסו באמת ל-JGIV וחפשו את הזכות שבשותפות לנווה עמיאל, ונקווה שתצליחו לגייס את הסכומים שאתם זקוקים להם, עדיאל ונחליאל. תודה רבה, תמשיכו בעבודה הכל כך חשובה, ישר כוח לשניכם. תודה רבה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר קיים סיכוי לגשם מקומי באזור הצפון והמרכז, שלא יורגש במיוחד, ואילו נחשף להרבה שמש באופן יחסי לעונה, בחמישי הטמפרטורות יעלו מעט ורוחות מזרחיות חזקות ינשבו בערי הצפון. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו מבזק חדשות קצר, ואז שמעון ריקלין שלנו מחכה לכם ברחבת הבימה. המשך צפייה מהנה, ולהתראות.